קודש. כשאבא בא בבית הכנסת עושה מיד קידוש, הוא חץ. ונטים ידיים ולא מברכים על נטילת ידיים. כך פס. לוקחים את התפוח אדמה, טובלים אותו במי מלח. יחס. לוקחים את המצה האמצעית, חוצים אותה לשתיים, החלק הגדול מחביאים לאפיקומן. מגיד. אומרים את ההגדה, רוצה. נוטלים ידיים וכן מברכים על נטילת ידיים. מצה. מברכים ואוכלים את המצה. מרור. אוכלים את המרור. כורך. לוקחים את המצה והמרור, אוכלים אותה ביחד. שולחן עורר. אוכלים את הסעודה. צפון. אוכלים את האפיקומן. ברך. מברכים ברכת המזון. הלל. אומרים את ההלל. נכסה. אם עשינו את הסדר, השם רוצה אותנו לשנה הבאה בירושלים.